כמעט ערב טוב לשרת התחבורה ויו"ר מפלגת העבודה, מרב מיכאלי. גברתי, במהלך סוף השבוע אמרת בתגובה למהומות בירושלים כי יש להכיל את המהומות, והוספת גם כי מפלגת העבודה בראשותך היא המפלגה היחידה שממשיכה את מורשת רבין. גברתי השרה, אז ככה. הרשי להאמר בתור מי שהיה חבר במפלגת העבודה בזמן כהונת רבין ז"ל, כאילו רבין היה היום בחיים, הוא לא היה מתקבל בכלל למפלגת העבודה. בכל זאת, אותו רבין חתום על המשפט המפורסם, נשבור להם את הידיים והרגליים. אותו הוא אמר על הפלסטינים בראשית האינתיפאדה. זה משפט של בן גביר, מרב, לא של רבין. לא ככה? בן גביר זה רע, לא? אז כנראה שגם רבין זה קצת רע. אגב, מרב, על בן גוריון ומעלליו במלחמת השחרור לא נדבר עכשיו, בסדר? בסדר. עוד הוסיף, כאילו רבין היה יושב בישיבת סיעה בהשתתפותך, והיית פונה אליו בלשון רבות נקבה, יש סיכוי לא רע שהוא היה אומר לך ועלייך דברים די ברורים, איך נאמר, בלשון רבים זכר, אם את מבינה לאן אני חותר. לרבין הייתה אפס סימפתיה לבולשיט, ופחות מזה סבלנות לחרטה. גוגלית, מרב. עוד אציין בצער כי מה שאת מכנה מורשת רבין, אינו פרק שזכור לטובה בהיסטוריה הישראלית, אם כבר, להפך לחלוטין. מוזמנת להתרפק באיזה ניתוק נוסטלגי מגוחך על תקופת הסכם אוסלו, אבל זו הייתה אחת התקופות המדממות והגרועות ביותר בתולדות ישראל, והיא הביאה לא את השלום, כי מת טרור המתאבדים, והפכה את המדינה כולה לזירת רולטה רוסית עבור כל אזרח שעלה לאוטובוס, נכנס לקניון או התיישב בבית קפה. אז אם ההבטחה שלך לציבור היא חזרה לתקופה ההיא, נדמה לי שנוותר, אם זה בסדר, ברשותך. אני מקווה שאנחנו מבינות זו את זו. כן? כן. יופי. גברתי, ממפלגת העבודה הציונית ז"ל, של רבין ז"ל ופרס ז"ל, זו שהייתה מסורה פעם למעמד הפועלים ומייצגת חתך רוחב מקיף ומרשים של כל חלקי החברה הישראלית, ממפלגת העבודה הזו לא נשאר דבר, לא חצי דבר וגם לא רבע דבר. תחתייך הפכה מפלגת השלטון ההיסטורית של המדינה הזאת לסניף שוליים קיקיוני של תנועת הפרוגרס בישראל, למפלגת לוויין תל אביבית שמכניסה בלחץ 5 חברי כנסת לפרלמנט הקרוב, ולגלגל עזר בכרכרת המלך החדש של מחנה השמאל, יאיר לפיד. המבוכה מרב, החרפה, הפדיחה, הבושה. אם רבין היה בחיים, הוא היה מסביר לך את גודל הבושה בלהיות הזנב שקשור כקישוט לאפיפון של יאיר לפיד. אגב, על סתימת הפיות, על ההתעללות בעקרון שלטון הרוב, על צד המכשפות האנטי-דמוקרטי שאת ולפיד וסער ובנט וליברמן שותפים לו, את באמת לא היית רוצה לשמוע את דעתו של רבין, אני מבטיח לך. ועל ההסתה השיטתית שמפלגתך שותפה לה כנגד מחצית מהעם פה וכנגד המנהיג של העם הזה, מה נאמר, או חצי העם הזה, מה נאמר, מורשת רבין, לדעתי, בדיוק ההפך. ההפך המוחלט, למעשה. הקיצר מרב, תניחי לזכר רבין ולמורשת רבין. את לא היורשת ובטח לא המורשת. את בסך הכל עוד חוליה בשרשרת של ההרס העצמי של מפלגת העבודה מאז ימי אהוד ברק. אז אם כבר, ממשיכה דרכו של אהוד ברק במפלגת העבודה. ואם ברק הביא על השמאל הציוני חורבן שממנו הוא טרם התאושש, ואת ממשיכה דרכו, אז אולי את תהי זו שתסגור את האורות על מפלגת העבודה, ואז כבר תהיה לך מורשת משלך. מורשת מיכאלי. אז המשך ערב טוב שיהיה לך, מרב מיכאלי, מכולנו, נשים ונשים, כאחת. וזה אגב, לא כולל את יצחק רבין, זיכרונו לברכה. ערב טוב שיהיה לך, מרב מיכאלי.